זוהי אלפרד ילדה, זוהי אלפרד, שחודרת כמו יין על הדם. ב-7 לאוקטובר 1973, 50 שנה לפני שה-7 לאוקטובר תפס את מקומו לנצח בזיכרון הישראלי ושינה את חייה של כל המדינה, השתנו חייהם של 3 חיילים צעירים במרומי החרמון. דני יוסף, עובדיה שקורי ואלפרד פרדי אקסלרד. יום קודם לכן, ב-6 לאוקטובר 1973, הם היו 3 חיילי מודיעין מיחידה 848 לימים 8200. מחצית מתוך 6 חברי חוליית האלינט במוצב החרמון. ב-7 לאוקטובר, אחד איבד את חירותו, השני זכה בחייו, והשלישי איבד את חייו, והם הפכו לשבוי, ניצול וחלל. דני, מפקד חוליית האלינט שהגיע למוצב בחודש פברואר, הגיע ב-7 לאוקטובר לחדר שבסוריה, תחילתו של שבי בן 8 חודשים, עתיר בייסורים. עובדיה, שהגיע כ3 שבועות לפני כן מבסיס המודיעין ברס סודר, כדי לאפשר לחייל אחר לצאת להתרעננות, היה בין החיילים שהצליחו להימלט מהמוצב. הוא נפצע קשה ברגליו במערב של הסורים, ולאחר דרך חתחתים עתירה בניסים, הצליח ב-7 לאוקטובר להגיע בכוחות עצמו לבית החולים בצפת. אלפרד, בן יחיד להורים ניצולי שואה שהגיע למוצב מבסיס המודיעין באום חשיבה בחודש מאי, נהרג רגעים לפני כניעתו של מוצב החרמון ונטמן בחצר המוצב. לאחר המלחמה נטמן בבית העלמין במקום מגוריו, המושבה קדימה שבשרון. מאז ועד היום, שנים לאחר שהוריו של אלפרד נפטרו ואיש ממשפחתו הקרובה כבר אינו בחיים, ממשיכים חבריו לפקוד את קברו פעמיים בשנה, ביום נפילתו, יום לאחר יום הכיפורים, וביום הזיכרון. עם השנים הצטרפו אנשים ששרתו בצוות המודיעין שנקרא על שמו, ושלא הכירו את אלפרד. הנה הם מתקבצים, בעלי השיבה הוותיקים, שנזכרים בפעם ומה שהיה. בקבוצה ממול כבר מתאגדים גילאי הביניים, גם בהם זרקה שיבה בינתיים. רובם כבר פשוטי מדי הקבע, כי להתבגר זו דרך הטבע. והשנה גם צעירים הגיעו, וחברים שלא ידעו פתאום הפציעו. והנה באיחור קבוע החזן. אנחנו מקדימים מזמן, ועוד שנה עוברת במניין השנים, ורק אתה נשאר בן 20. הם ממשיכים להגיע ב9 בבוקר, ממלאים אחרי בקשתה של אמיליה אמו של אלפרד, שלא יכלה לעמוד בעומס הגדול של האזכרות הרשמיות. מיד בסיום האזכרה לאלפרד, עובר הקהל ואיתם גם החיילים הצעירים והחזן הצבאי לקברם של ההורים, ומקיים אזכרה גם לזכרם. בשנים האחרונות, חבריו מקיימים מפגש נוסף לזכרו במוצב החרמון, מפגש בו נוטלים חלק ותיקי 73, לצד אנשים רבים ששירתו במוצב במהלך השנים, בצוות שנקרא על שמו. מה גורם לכל כך הרבה אנשים להתכנס כל שנה, לזכור ולהזכיר חייל שנהרג פה לפני 50 שנה, ושרובנו לא הכירו אותו בכלל? אז הסיפור של אלפרד בעצם משלב בתוכו כמה וכמה מרכיבים, שכל אחד יכול למצוא בהם משהו להזדהות איתו. דבר ראשון זה מה שאני קורא לו הסלט הישראלי. זאת אומרת, אלפרד היה עולה חדש, בן יחיד, משפחת ניצולי שואה, והדרך בעצם שהוא עשה אל הישראליות, דרך כור ההיתוך של הצבא. עכשיו, אלפרד מייצג עבורי את הסיפור גם של החיילים הפשוטים. זאת אומרת, אלה שמנסים, לא מנסים, מבצעים את התפקיד שלהם על הצד הטוב ביותר, תפקיד שלא דורש בהכרח הפגנה של יכולות פיזיות, אומץ, גבורה, עבודה רוטינית, לעתים רחוקות, אם בכלל, מניבה תוצאות משמעותיות. בחור צנוע, שקט, בחייו ובמותו. והסיפור של בני המחזור של אלפרד, צעירים וצעירים יותר, שאימצו את ההורים שלו וליוו אותו לאורך כל השנים, מעורר השראה ומופת של אנושיות. עכשיו, בדרך כלל לפני יום העצמאות שואלים כל מיני סלבס כאלה, מה ישראלי בעיניך? זה ישראלי בעיניי. אז הסיפור של אלפרד הוא לא סיפור של גבורה יוצאת דופן, אלא עוד סיפור עצוב, עצוב מאוד, של אחד מתוך אלפי צעירים, חכמים ומוכשרים, שהחיים שלהם בארץ הזאת נקטעו מוקדם מדי, כדי שאנחנו נוכל להמשיך ולחיות כאן.
לכן המעט שאנחנו יכולים לעשות ומנסים לעשות זה לכבד, לזכור ולהזכיר. ב-1964 יוליוס ואמיליה אקסלרוד, זוג ניצולי שואה, עולים לארץ מרומניה ומשתכנים בדירה צנועה במושבה קדימה שבשרון. יוליוס האבא עובד כרופא שיניים, ואשתו אמיליה מסייעת לו בעבודתו. בנם היחיד אלפרד, פרדי בפי חבריו, שהיה אז כבן 11, מסיים את לימודיו בבית הספר אורים במקום. בתיכון הוא לומד בבית הספר האזורי רופין שבעמק חפר. חבריו מעידים על נער צנוע ונעים הליכות. הוא היה נחבא אל הכלים, ומעולם לא התפאר בידיעותיו ובהשכלתו. הוא היה תלמיד חרוץ, והצטיין בעיקר במקצועות הריאליים. זמנו היה מוקדש רובו ככולו ללימודים, ולשני תחביביו העיקריים, אלקטרוניקה וצילום. הוא בנה מכשירים חשמליים מורכבים ומסובכים, ותכנן את עתידו בתחום האלקטרוניקה. שמעתי שהוא היה מאוד שקט. פרופסור כזה, הוא היה שקט. הוא היה שקט, אבל עם החבר'ה הוא לא היה שקט בכלל. אצלנו הוא יותר נפתח, הוא היה כמו מדען כזה, אתה יודע, הוא התעניין בדברים שאף אחד לא התעניין. זה לא דברים שצעירים אז התעניינו בהם, והיה אכפת להם. לדעתי, אם הוא היה חי, הוא היה אחד המדענים באיזה חברת הייטק. הוא התעניין בהכל. מאוד יכול להיות. אני זוכר אותו בתור ילד קטן שהוא הגיע לארץ. הוא ידע עברית, הוא כמעט לא ידע עברית. לא ידע, אנחנו למעשה, בתחילת הזה, היה לנו חדר כזה אצלי, מאחורי הבית של ההורים. אז כל החבר'ה היו מתכנסים. בעצם שם הוא היה כזה, הוא היה לץ, שלא תחשוב, הוא היה אומנם סגור, אבל איתנו. הוא הסריט אותנו גם בסרטה שלו, כן, לא? כן, היינו עושים. לא, אני יודע שהיה לו תחביב של צילום. כן, היה לו מסרטה, שהוא צילם אותנו בכל מיני קטעים, את החברים. והאימא הייתה באה מדי פעם לבדוק שהכל בסדר, אתה יודע שהילד לא, כי בקדימה בשנות הזה הייתה לא, זה בשיא, זה. אז הייתה באה לבדוק שהכל בסדר, הוא בנתיב החיובי. מעניין, זה... אני שמעתי שאתה יודע, מבחינת חברתית הוא היה סגור יותר. לא, איתנו לא. יכול להיות שזה איתנו? אני לא נעים לי לספר מה היה, כן? לא נעים לי, באמת. אבל לא היה, איתנו היה פתוח מאוד, באמת. אנחנו יודעים הרבה דברים, אתם מכירים אותו בקטע של ה... אבל אנחנו היינו איתו יותר אקשן, וזה, אתה יודע, ילדים. אלפרד, אצלי תישאר לנצח פרדי. המשפחה של אלפרד הגיעו לקדימה עם הרבה עולים חדשים, ושם בנו להם מקום. באותה תקופה, בקדימה, כולם הכירו את כולם. מספיק שהיית אומר שם, הם ידעו. אלפרד, הוא היה בן של רופא שיניים, והמשפחה הזאת בלטה במיוחד. ומהר מאוד גילו בבית ספר שהילד הזה הוא ילד מבריק בצורה יוצאת דופן. אני גרתי בערך 100 מטר ממנו, והקשר שלנו התחיל בתיכון, אני הייתי בכיתה ט' והוא היה בכיתה י"א. ובהסעה מהבית ספר, אנחנו למדנו ברופין, כל יום פגשתי אותו וככה הקשר הלך והתהדק. קודם כל הוא היה בחור מאוד צנוע, הוא לא היה מתגאה במשהו, הוא היה מאוד מוכשר בצורה יוצאת דופן, אבל אף פעם הוא לא השוויץ ואף פעם הוא לא אמר, לא השפיל אחרים, תמיד הוא רצה לעזור לכולם, כל מי שביקש ממנו עזרה הוא היה שם. הוא בשבילי היה החבר, הוא היה המורה שלי, הוא היה היועץ שלי, כל דבר הייתי מתייעצת איתו. שקט, צנוע, נחבא אל הכלים, כזה היה אלפרד. מעולם לא שמעו אותו מרים קולו בצעקה. אף פעם לא מיהר, לא רץ, הכל לאט, בשקט האופייני לו. מצטיין בלימודי המקצועות הריאליים, תמיד מפתיע במבחנים הטובים בכיתה, אף על פי שלא נשמע קולו בזמן השיעור. טרם גיוסו התווכחנו רבות. הוא טען שאין הוא איש מלחמות, ללמוד הוא רצה, להרחיב דעת, להתפתח. בבוא העת להתגייס, הלך משום שכך צריך. לא מתוך חדווה, אלא מתוך הרגשת הצורך למלא תפקיד ככל בני גילו.
הוא ראה בתקופת הצבא תקופת ביניים והכנה לקראת הלימודים הגבוהים. את רצונו אז ללמוד לא הספיק למלא. דווקא הוא ששנא מלחמה, צבא ונשק, דווקא הוא נפל קורבן. באוגוסט 1972 התגייס לצה"ל. עבר קורס מודל שהשתלב יפה עם תחביבו בתחום האלקטרוניקה. בסיום הקורס הוצב באום חשיבה שבסיני, הבסיס המרכזי של היחידה, מול הגזרה המצרית. מדוע לא ביקשת שיכירו בך כבן יחיד וישבצו אותך קרוב לבית? האם זה היה חלק ממסע ההשתלבות שלך בחברה הישראלית, ניסיון להיות צבר מושלם? אלפרד הפעיל מערכת מיוחדת שדרשה מיומנות גבוהה מאוד. אני הכרתי את אלפרד ביואב. יואב זה אום חשיבה. ואני ראיתי בחור צנוע שכל הזמן נחבא אל הכלים, אבל העיניים שלו הבריקו יותר מאחרים. הוא לא השתתף במסיבות הריקודים שהיו שם, ואז ניגשתי אליו ושאלתי אותו למה. הוא אומר לי, אני קצת אאוטסיידר מכולם פה, אני לא מתאים לכל הבחורות היפות וכל מה שיש פה. ואז אמרתי לו, בוא נרקוד שנינו. וככה הוא התחיל לרקוד שם, ותדעו שהוא רקד. מאז שאלפרד התחיל לעשות עבודת אבחון, העבודה שלנו השתפרה לא ב-100% אלא ב-300%. החומר שקיבלנו ממנו היה חומר לעילה ולעילה, מה שנקרא. לאחר ששירת כ7-8 חודשים באום חשיבה, עלה צורך להעביר מפעיל המכיר את המערכת המיוחדת לחוליה במוצב החרמון. לא היה לך טוב בסיני במיוחד לאחר שחברך הטוב אודי הוא עבר לשרת בחרמון, שהרי מה שעושה את השירות הצבאי אינו המשימות אלא החברויות ואחוות חברים. לא ויתרת, פנית לקצינת השלישות הצעירה, שטחת בפניה את סיפורך וביקשת לעבור לשרת יחד עם אודי בחרמון. הקצינה הצעירה, יולי תמיר, שלימים תהיה שרה בממשלת ישראל, לא הייתה יכולה לעמוד בפני מילותיך שבאו מהלב, והיא נעתרה לתחינותיך והעבירה אותך לשרת בחרמון. ברעיון נוגע ללב, שנים לאחר נפילתך מכדור של צלף סורי, ביום השני למלחמה, סיפרה יולי תמיר שהחיוך שלך כשאישרה את נסיעתך לחרמון, שחרצה את גורלך, הוא מה שנשאר לה עם רגשות האשמה שנעתרה לבקשתך. אלפרד נהג לכתוב לרותי מכתבים כמעט מדי יום. האחרונים שבהם הגיעו ליעדם לאחר מותו. שלום לך רות, אני חושב שטוב שלא חיכית לי. מוטב כך, עכשיו אינך יכולה להודות לי, אבל תוכלו להודות לי בהזדמנות אחרת, כאשר תציגי לי את תעודתך. אל תחשבי הרבה, קני לך את הרקורדר ותהני ממנו, כך אדע שעזרתי לך במשהו, וזה יוסיף הרבה להרגשתי בסיני. להתראות שלך, פרדי. הנה מצורף בזה השי, 45 לירות, מתנה, להשכלה כללית. חכמים אמרו שזהו חטא לסרב לקבל מתנה שניתנה מכל הלב. מה זה השי? 45 לירות? כן, אז הוא נתן לי כדי שאני אוכל לקנות את העת מסוימת. 45 לירות, את יודעת מה זה? זה היה הרבה, הרבה, הרבה. 30 לירות זה משכורת צבאית, משכורת של חודש. זאת אומרת, הוא נתן לך משכורת של חודש וחצי. אני ידע שאני לא, אם היה נותן לי את זה, הוא ידע שאני לא אקח. הוא גם כתב, החכמים אמרו שזהו חטא לסרב לקבל מתנה שנותנים מכל הלב. סגר את כל הפינות, כן, שאחד וחלילה. וואו. אגב, יש מצב שהוא המציא את זה גם. את האמרה? כן. אם הוא המציא והוא היה חכם, אז זה חכמים. כן, אני כמעט בטוח שהוא המציא את זה. אני דני יוסף, שירתתי עם אלפרד, האמת היא שהייתי המפקד החוליה שלו, והכרתי אותו מאז שהוא הגיע למוצב באפריל 1973. אני אומר שבאדם גאון, באדם שהוא יודע מתמטיקה ויודע פיזיקה, אבל מצד שני אתה יושב ומדבר איתו ולא תמיד הוא מסתכל לך בעיניים, או לפעמים הוא חושב על משהו אחר, אתה שואל אותו על, נגיד הייתי שואל אותו על אלפרד, תגיד, יש לך חברה? כאילו זה, לא. אם הייתי שואל, תגיד, שמעתי שבנית רדיו כשהיית בתיכון. כן, בטח, התחיל מספר, וזה, מוצא זה לוח, תסרטט לי, ככה זה אבי, פה, זה, אם אתה רוצה לבנות, אני יכול לעשות, אני עדיין זוכר את כל הדברים האלה, לעשות לך, בערך על 73, כן?
שכבר הטרנזיסטורים היו די, התחיל להיות פסה, אבל עדיין היו רדיואים כאלה שמחכים 2 דקות עד שזה נדלק. הוא נתן לי את כל הסרטוטים של הרדיו ואיך לעשות את זה. כשראיתי שהוא לא מתקשר, ששואלים אותו שאלות שסתם חיילים בגיל הזה מתעניינים, אז שאלתי אותו, זכרתי שאלה שהייתה לי 2 לפני כן בבגרות, ואמרתי, אני אשאל אותו את השאלה, שאלה בספרות, כן? ואמרתי לו, תגידי, תעשה לי השוואה בין אבא גוריו, של אונרא דה בלסאג, לבין החטא ועונשו. כן, החטא ועונשו, יש שם אחד רסטיניאק ואחד רסקולניקוב, ובבגרות שאלו, תעשה השוואה בין רסקולניקוב לרסטיניאק. ואז הוא אומר לי, בטח, וזה, ומתחיל לתת לי הרצאה. הוא אומר, תראה, אתה בטוח שדוסטויבסקי הוא רוצח נתעב וכל זה, אבל אם אתה תיכנס לתוך האישיות שלו, ואתה תראה שזה ופה ושם, ועכשיו כל האנשים האחרים, בעיקר השמשים ברפאיזה, אמרו לי, די, מספיק, הרסת אותנו, עכשיו באת לנו דוסטויבסקי, מה לנו בדוסטויבסקי? עובדיה, ששירת בבסיס בהר הסודר, הגיע לחרמון רק 3 שבועות לפני המלחמה, במסגרת סבב חילופים שנועד לאפשר לאנשי החוליה לצאת להתרעננות בבסיסים בסיני. את ההיכרות עם אלפרד לא הייתה לי היכרות ארוכה, אבל אנחנו ישנו מיטה ליד מיטה. איפה אתה ישנת פה? אני ישנתי פה. ואלפרד? אלפרד ישן פה. ודני? ודני, אני לא זוכר, כי הוא לא היה יושן. הוא מאז לא היה יושן, לא היום. אז אני לא זוכר בדיוק, הוא אמר שפה. אנחנו בתור חברים כן הערכנו אותו מאוד על הצד המקצועי שלו. כאילו, אנחנו החזקנו ממנו בעל מקצוע בתחום שלו ייחודי, והוא גם היה שייך למחלקה שקראו לה אבחון. הוא היה יודע את סודות האבחון, מה שנקרא, יותר טוב יותר מאיתנו, כי הוא ידע גם טוב פיזיקה ומתמטיקה וכל הדברים האלה. אני עשיתי משמרת לילה, ואני הלכתי להעיר אותו במשמרת בוקר. הלכתי להעיר אותו, אמרתי לו, תעלה לחוליה, אני כבר עולה איתך כדי להסביר לך מה קרה. הייתי לחוליה, אלפרד כבר היה שם. אתה זוכר, הוא היה קם וישר רץ, הוא ישן עם נעליים. אמרתי לו מה היה, מה השתנה במשך הלילה וכו', והלכתי לישון, וכמו שאמרת, אני לא ישנתי הרבה. אני אחרי 2 חזרתי לחוליה, ואז התחיל כל הסיפור של מה שאנחנו מגלים, את אותם סוללות שסיפרו לכם עליהם, פתאום מגלים ש-S6 פתאום משדר בכיוון אחר לגמרי, ו-S3 שאנחנו יודעים שהוא נמצא פה, פתאום הוא נמצא פה, ושומו שמיים. אני רואה את אלפרד על הדיווחים של דני שסיפר לו מה אנחנו ראינו בלילה, אז אלפרד התיישב על המכשיר עם סרגלים מיוחדים, זה הכל היה ידני, זה לא אלקטרוני כמו היום, עם סרגלים ידניים, מודד כל מיני פולסים, עושה חישובים, כל מיני דברים. רגע, זה יכול להיות שזה הסוללה הזאת, או שעברה לשם, או הסוללה האחרת, זה הכל מדע מדויק. אז הוא ידע לעשות את הדברים האלה בצורה איכותית ביותר, וכל הבוקר הוא ישב, התמונה שאני זוכר אותו זה עיניים נעוצות במסך מיוחד שהיה לו, ובמסך הזה הוא מודד ועושה כל מיני מדידות ומדווח. ב10:45 אמרתי למי שישב על הטלפרינטר, אמרתי לו, תעשה טובה, אני רוצה לדעת אם ללכת לישון או לא. כאילו, אם אפשר ללכת לנוח קצת. שלחו תשדורת לבור, ב10:45 מקבלים תשובה, ואומרים לנו, אתם יכולים ללכת לישון, אין לכם מה לדאוג, הכל בסדר, אין שום דבר, לא יקרה שום דבר. ואז ירדתי למחילה הזאת שהראיתי לכם, שסיירנו שם בדרך, ירדתי, ישנתי על המיטה הזאת, בקומה העליונה שלה. הדירות שלה אז לא היו גופי חימום כמו היום, היה צינור של מים חמים כאלה שרותחים שהיו עוברים בכל המחילות, והצינור הזה היה מחמם את האוויר. אז זה היה צינור שמעליי, בערך 40 סנטימטר מעליי, ואני יושן על המיטה. ב1:50
אני פתאום מרגיש את עצמי מתרומם באוויר, נדבק עם הפרצוף לצינור החם הזה. הרגשתי את החום שלו, הפרצוף זה כמעט קביעה. נדבק לצינור הזה ונוחת חזרה למיטה. ואני זוכר שאלפרד היה אומר תמיד, שהיה ישן על ידי, הוא היה תמיד מפריע לו, הייתה לנו בקצה של המחילה הזאת, הייתה דלת פלדה של בונקרים גדולה כזאת, ענקית. הרוח הזאת הייתה תורקת את הדלת הענקית הזאת כל הזמן, בום, אבל בום בום רציני. והוא תמיד היה צועק עליהם, תסגרו כבר את הדלת הזאת, כי בזמן השינה, בזמן שהוא ישן זה היה מפריע. אני הייתי בטוח שזה, הבום הזה, הענק הזה, אני עוד לא קלטתי שזאת הפצצה, והייתי בטוח שזה הדלת, ואז אני צורח, תסגרו את הדלת, תעזו זה. אף אחד לא עונה, אף אחד לא היה שם. פתאום התחיל לרדת בין החריצים של אבני הבזלת, מלא חול, חיסו לי את הפנים ואת העיניים, ואז הבנתי שזה אירוע אחר, זה לא הדלת בכלל, זה משהו אחר, זה הפגזה. זאת הייתה ההפצצה הראשונה, ככה התעוררתי. אחרי ההפצצה הזאת רצתי כמובן, שמתי נעליים, מדים וזה, רצתי כמובן לחוליה, והם מספרים לי שכנראה שהתחילה פה מלחמה. כמה דקות בשעה 2, הטלפרינטר מתקתק, אני ניגש לטלפרינטר, שואלים אותי האם אתם מופגזים, אני אומר להם לא, ואז התחילה ההפגזה. התחילה ההפגזה הראשונה, הכל התנתק. הטלפרינטר התנתק, החשמל התנתק, המערכות שלנו לא שוות כלום. כל מה שלמדנו ועשינו, התכוננו לזמן מלחמה, והתפקיד שלנו במלחמה הוא היה תפקיד מאוד חשוב. היה צריך להתריע לטייסים שיוצא להם טיל. קיצור, התפקיד שלנו נגמר במלחמה. וכמובן שלא הייתה תרגולת, אף פעם לא תרגלו אותנו להגיד לנו, חבר'ה, אם קורה איזה משהו, אתם אנשי מודיעין, עוזבים הכל, יורדים למטה, עוזרים לאנשי גולני, מביאים להם תחמושת, מביאים להם סנדוויצ'ים, אומרים להם זה, כאילו, מה התפקיד שלנו בזמן המלחמה? כאילו, היה לנו נשק, היה לנו עוזי, עם 2 מחסניות, שאני הגעתי בפברואר לפה, ולא זוכר שיריתי בו, כן, מפברואר עד אוקטובר. וככה כולם. ומתחילה מלחמה, מפגיזים, הסורים מנחיתים הליקופטר, מתחילים להיות הרוגים מגולני, אשר בראשי, זכרונו לברכה, הוא הראשון שנהרג, ממש זה. הסורים התחילו לזרוק רימוני עשן לתוך איפה שעמדנו שם בכניסה. כשהסורים מתקדמים לכיוון העולם המרכזי, החיילים מתפזרים למחילות שונות היוצאות מתוך האולם, ודרכיהם של עובדיה, דני ואלפרד נפרדות. עובדיה, ביחד עם עוד 16 חיילים, מוצא את עצמו במחילה בין מגורי אמן בבונקר 3 למתחם האנטנות של חיל האוויר. דני ואלפרד, ביחד עם עוד כ-25 חיילים, מתרכזים במחילה שעוברת דרך בונקר 2 ועד לצומת המחילות. בשלב הזה, הסורים שחדרו לתוך האולם נכנסו למחילת מיטות שלנו, שהיא הייתה בדיוק, שאני הייתי בדיוק מעבר לפינה שלה. וישבו על המיטה של אלפרד, 2, והם קיבלו הוראה לשבת שמה ולעשות אותו דבר כמו שהמפקד שלי, גדי, אמר לי, יישב פה, שלא יחצו את הקו הזה, הם קיבלו את אותה הוראה לכיוון ההפוך, לכיוון שלהם. אספר לכם את הקטע עם אלפרד. אלפרד, אמרתי לכם, היה מופנם וזה, אז הוא גידל חתולה שהוא תמיד דאג להאכיל אותם וזה. אני יושב שם בדממה הזאת, מול מעבר לפינה, השתי הסורים האלה, וצריך להשגיח שאף אחד לא יבוא. החתול שלו, יש ממולנו פתח מילוט לכיוון הצד החיצוני של המוצב. החתולה שלו, שהיא טילה על הגג של המוצב כנראה, החליטה לרדת משם, הייתה רגילה לרדת משם על המיטה שלו. עכשיו, בגלל ההפגזות, כל העמדות החיצוניות, הפחים, הכל התפרק, והפחים נפלו לתוך הפיר הזה. החתולה ירדה לתוך הפיר,
והיא נפלה על הפחים האלה, ופתאום אני שומע בום, פח, כאילו שמישהו הולך על הפחים ומתקרב אליי. וואלק, אני תוך שנייה אחת, כבר עם ההדק לחוץ, ומחכה שהוא יבוא מולי, כי הייתי בטוח שזה חייל סורי שירד מהגג, לא אלה. פתאום אני שומע, ירדה לי אבן מהלב. נתתי לה לעבור בכבוד, היא עברה, לא יודע לה, היא הלכה. בקיצור, זה היה חלק מהאלפרד. באיזשהו שלב אנחנו התכנסנו פה איזה 15 חיילים, שוב, לא יודעים מה קורה וזה, והתיישבנו כל הלילה. התיישבנו בצורה כזאת, אני חושב מ-10 בלילה עד 9 בבוקר. מצד ימין שלי ישב אלפרד, מצד שני ישב אשר, אתה זוכר אותו מטבריה? כן. וכל הזמן אנחנו מדברים. מטבריה? כן. כל הזמן אנחנו מדברים, נו, מתי יבואו לחלץ אותנו, מה קורה? ואז שואלים, רגע, יש מלחמה, אין מלחמה, יש מלחמה, אין מלחמה, מה קורה, וזה. והיו עוד פה אנשים שאמרו, לא נורא, וזה, כבר אנחנו חטפנו פעם הפגזות, וזה. ב-9 בבוקר, פתאום מגיע מפה המ"כ, איציק שלום, כולו חגור, כל הזה, מגיע כאילו מה שנקרא חדור קרב, ואומר לנו, חבר'ה, לקום. אנחנו קמים, כמובן הרבה יותר מהר משאני קם עכשיו. איציק עובר לפה ואומר, בוא אחריי, ומתחיל לצעוד לעבר הפיר הזה. אנחנו הולכים, כאמור, אשר לפניי, אלפרד מאחוריי, מגיע לפה, אשר עולה, אני מגיע לפה, ואומר לאלפרד לעבור אותי, כדי שאני אוכל לעזור לו, אלפרד עולה, אני עוזר לו לעלות ועולה אחריו. נראה קודם את השלב הזה, אם אני אצליח, אני אראה שאני מצליח. אוקיי. אלה המדרגות. אז נראו הרבה יותר קלות. בוא תעמוד רק מאחוריי, נראה אם אני אצליח. אם לא אצליח, אני... הייתה פה שוחה, אחרת פה זה לא היה, היינו, בקטע הזה היינו כבר חשופים בחוץ, בלי הגג, אוקיי? והיו עוד שוחות, שאנשים היו גם, היה עוד שוחות פה בהמשך, ופה עוד קצת לאורך, ואנחנו ישבנו ככה, והם התחילו לראות, ואנחנו רואים שהרימונים מתפוצצים עלינו ויורים וכו'. באיזשהו שלב, איציק שלום, אותו מפקד כיתה של גולני, שהוא עמד פה בערך איפה שאתה, אני הייתי שם והוא היה פה, והוא התרומם באיזו רגע שם, ולקח רימון, השליך רימון והתחיל לירות מהנשק שלו לכיוון למטה, ואמר משהו, אני לפחות אקח מהם, כמה מהם איתי, ובאמת שניות אחרי זה הוא נהרג. אלפרד שהיה לידי, הוא היה גם בחרדה כזאת וזה, והוא מדי פעם העלה את הראש, כן? זאת אומרת, אם אנחנו עומדים ככה, אז ברגע שומעים את הראש אתה גלוי, כן? זאת אומרת, זה הבדל בין חיים ומוות, זה הבדל בין זה לזה, כן? ובאיזשהו שלב הוא היה מרים את הראש והייתי מוריד לו את זה כל הזמן, ואיזשהו שלב היה כנראה איזשהו הפוגה או איזה שקט כזה, והוא הרים את הראש, שנייה אחת הסתכל, ואז חטף כדור בראש, במצח, ונהרג ונשכב אחורה. ואז מישהו מאחד החיילים, שהיה בצד האחורי שלי, הוריד את החולצה, הוריד את הגופייה, ושם את זה על הכלי נשק שלו, וכאות קנייה, ואז הסורים עצרו את כל הירי, וצעקו בערבית שנרד למטה. שתי מילים לעילוי נשמתם של אלפרד ושל איציק שלום,
נפלו ממש פה בנקודה הזאת שאנחנו עומדים. המרחם על כל בריאותיו, הוא יחוס ויחמול ורחם על נפש ונשמה של אלפרד אקסלרוד בן יוליוס ואמיליה הכהן ושל איציק שלום, השם ייקום דמם, אמן כן יהי רצון. תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים, בגן עדן תהיה מנוחתם, אמן. אמן. אוקטובר 73, יום הכיפורים, שבת בבוקר. קוראים לי לחזור ליחידה. אני מש"קית ת"ש, חיילת בשירות סדיר ב-8200. מבעד לערפל שבעיני חיילי היחידה, הופכת השמועה לאמת אכזרית. פרצה מלחמה. מוצב החרמון נפל. המשפחות של חיילי המוצב מתחילות להתקשר למשרד ואני חסרת אונים. לא יודעת מה להשיב. טלפון ממפקד היחידה, יואל בן פורת. אני נקראת ללשכתו. הוא אומר לי, זאת רשימת חיילי המוצב וכתובותיהם. איננו יודעים עדיין מה עלה בגורלם. ומוסיף, אני נותן לך נהג ומכונית סוסיתא. סעי לבקר את המשפחות. מה להגיד להם? אני שואלת. הוא שותק ואומר, תעודדי אותם. למדתי כבר לטפל בטפסי 55, אני יודעת לשלוח חבילות לחיילים בודדים. אני לא יודעת מה להגיד למשפחות החרדות ליקר להן מכל. הלב דופק, ואני מוצאת את עצמי רועדת, למרות שהחימום בסוסיתא עובד. אבל יודעת שזוהי שעת המבחן. אלוהי המלחמות פתח לנו חזית חדשה, ואני נשלחת להתייצב שם. אני יוצאת לדרך, ממשפחה למשפחה, בתוך הרשימה של חיילי היחידה, ששירתו במוצב החרמון, חייל אחד, אלפרד אקסלרד. בן יחיד להוריו יוליוס ואמיליה, הורים מבוגרים, ניצולי שואה, בודדים בארץ זרה, שהיא עכשיו ביתם. מפקדים שניסו לבקר שם מסרו שההורים אינם פותחים את הדלת. באתי לשם. התקרבתי. אישה אחת הציצה מהחלון, ראתה אותי ומיהרה לנעול את הדלת. בפעם הבאה החלטתי לבוא לבושה אזרחית. הפעם הדלת נפתחה. פגשתי את אמיליה. היא הביטה בי בעיניים גדולות, ושאלה רק שאלה אחת. למה שלחתם אותו לשם? אני מביטה בחזרה בעיניים רטובות, לוקחת את ידה ושותקת. אנו מתחילים להבין שהמוצב הכי שמור ומוגן במדינה נכבש וחייליו כנראה נלקחו בשבי. יום אחד מפרסם הטיימס את תמונותיהם של השבויים בסוריה. אנחנו מתגודדים ומנסים לזהות את הפנים. שתי משפחות מסמנות לי את אותה תמונה ובטוחים שזהו בנם. ואני ניצבת מולם עם הדילמה. האם להעמיד אותם על טעותם או להותיר להם את הפנטזיה שבנם בין החיים, ומי אני הקטנה שאשפוט מי לחיים ומי למוות. מאוחר יותר קיסינג'ר של ארצות הברית מגיע, עם רשימת שמותיהם של השבויים. כולם היו שם ברשימה. כל חיילי היחידה ממוצב החרמון. כולם. רק פרדי שיוליוס ואמיליה לא היה ברשימות. הורים שלא לקחו את בנם והוא הלך. הורים שלא העלו את יחידם אל ההר והוא עלה. הורים שלא עקדו את שאהבה נפשם, אך אש המזבח אחזה בו גם בסבך. מספר ימים לפני השחרור שלי, השבויים חזרו לארץ. כולם ביחידה נסעו לחגוג עם המשפחות המאושרות. אני נוסעת לאמיליה ויוליוס, לנחם אותם על תקוותם היחידה, אשר אותם נגזה. מאז אותם ימים יש לי כבר משפחה משלי, יש לי ילדים משלי ונכדים, ולא פסקתי מללמוד על נפשו של האדם ועולמו הפנימי. אך מאז ועד עצב היום הזה, עוד לא למדתי דבר כמו זה שלמדתי ממנה, על כוחם של החיים ועל גודל ליבה של אישה יהודייה,
אמיצה וכואבת, המתמודדת איתם. תודה. לא אשכח את ההלוויה של אלפרד לעולם. הדבר הבולט ביותר שנחרט בזיכרוני היה שלכל אורכה של ההלוויה הייתה דממה מעיקה מאוד, הגה לא נשמע. את ההורים השבורים מלווים את בנם יחידם למנוחתו האחרונה. השבר שפקד את אמיליה ויוליוס אקסלרוד לאחר נפילת בנם היה נוראי וקשה מנשוא. ניכר שהיה עצור בהם כאב עצום וגם כעס על הצבא על כך שאלפרד נשלח לחרמון ללא אישורם. המכתבים שלך עדיין שמורים אצלם, וביניהם המכתב האחרון שבו כתבת שקנית כבר טבעת. אז לא ידעתי ששיתפת גם את הוריך בתוכניותיך לגביי. באחד מביקורי התנחומים שלי בבית הוריך, תנחומים להם, אבל גם לי, העניקו לי את הטבעת. זה מה שפרדי רצה לתת לך, הם אמרו. ואני רציתי אותך עם או בלי טבעת. שומרת אותה נחש לבה, ודוממת בקופסת הזכוכית השקופה, על כרית כחולה עמוקה, נוצצת ומבריקה, ולנצח לי אותך מזכירה. והחלום שלו היה להקים משפחה, וכל הזמן הוא הדגיש שהוא רוצה 4 ילדים. אבל לצערי לא עשיתי לו אפילו ילד אחד. אמיליה התגלתה כאישה אצילת נפש, מעוררת השראה והשתאות, מרעיפה על מבקריה אהבה אינסופית. פשוט אישה גדולה. אמיליה אהבה מאוד לארח אותנו בביתה. כאמור היינו חבורה של חיילות, חיילים ומפקדים בגילאים שונים. חבורה שראתה בביקורים האלה מחויבות מוסרית ואנושית ממדרגה ראשונה, ממש שליחות ומצווה. ניכר שביקורינו בביתה היו מבחינתה צורך כאוויר לנשימה, ואמיליה חיכתה להם בכיליון עיניים. אמיליה ראתה בנו והילדים שלנו, ואיני מדבר על ילדיי בלבד, יכולה להעיד פה רוקי ואחרים, כבני משפחתה, בכל דבר. אמיליה הרעיפה עלינו אהבה רבה, וניכר ששמחה מאוד במחיצתנו. הפצירה בנו וביקשה שלא נשכח להגיע אליה עם הילדים, וכמובן שאי אפשר היה לסרב לבקשה זו. התרגשותה במפגשים האלה הייתה בולטת במיוחד. והיטיב לתאר יונתן שתחת רשימת משפחה, אלה השמות שלנו. ומבחינתנו אלפרד הוא, מבחינת הצעירים, הוא מישהו שלא הכרנו. אנחנו הכרנו אותו דרך אמיליה, בעיקר פגשנו אותה. כשהייתה פוגשת כל הילדים של כולם, הייתה יושבת כאן, לא היה דבר שהיה משמח אותו יותר מאשר לראות חיילים במדים, ואת הילדים של כולם פה. אנחנו פה לא רק בגלל שאנחנו אלפרדיסטים, אלא גם בגלל שזו הצבא האמיתית של אמיליה. באמת בהתחלה אמיליה הייתה סבתא שנוספה ולא היה לי מספיק, אז היה דווקא טוב. ואני חושבת שכשהתבגרתי קצת, אז בהסבר למה היא נוספה, אבל היא הייתה חלק בלתי נפרד מהמשפחה גם שלנו, שזה כאילו, זה פשוט עבד ככה, נתנו לה תמונות כמו שנתנו לסבא וסבתא שלי, והיא הייתה בכל האירועים, וכו' וכו' וכו'. לאחר המלחמה, כשהוקם מחדש בסיס המודיעין במוצב החרמון, נקראה חוליית האלינט במקום חוליית אלפרד. לא מפתיע אותי שעשו חוליה על שמו, כי הוא היה מאוד מיוחד. וקראתי שהם מאוד גאים להיות בחוליה שלו. מי שבחוליה של אלפרד מאוד גאה. יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בחוליה הזאת, השכפים על המזח כבר עפו, והים משתתק בנדם. זוהי אלפרד ילדה, זוהי אלפרד, שחודרת כמו יין לדם. אני הגעתי לחוליה ב-2002, אני באופן יחסי מקום טוב באמצע נראה לי, ופיקדתי על החוליה ב-2003-2004. 2002 הייתה ההזכרה הראשונה שלי, אני חושב שזה היה ממש, כל שהגעתי לפה זה היה משהו כמו 3-4 שבועות אחרי שאמיליה נפטרה. אני חושב שהדבר הגדול ביותר שבאמת נקראה חוליה על שמו, ואנחנו שומרים את השם הזה, אלפרד, כשם חי לאורך כל השנים, ואני רק חושב אם הוא היה בחיים והיה יודע כמה אנשים מכירים את המורשת שלו ואותו ואת המשפחה שלו ואת כל מה שהוא השאיר, הוא בטוח היה ממש קטע וס. אלפרד נשאר בן 20.
כל החלומות, כל התקוות וגם כל החששות והפחדים נגוזו יחד איתו. כאשר אנחנו מאבדים חייל במלחמה, אנחנו מאבדים גם את הנשמה הצעירה והמבטיחה של הדור הבא. על פי 20 שנותיו של אלפרד ועל פי תכונותיו, הוא יכול היה להיות מדען מבטיח, מהנדס אלקטרוניקה פורץ דרך, או אולי היה בכלל בוחר לעסוק באמנות הצילום, לעולם לא נדע. בן יחיד להורים שורדי שואה, ילד עם עיניים טובות וחיוך מבויש, שהגיע לפסגה אך נשאר על ההר. פעמוני המלחמה צלצלו והדהדו, האוזניים שמעו, הפה דיווח, אך המוח התעלם. אלפרד לא היה איש של דיבורים, אלא מופנם שלא אהב להתבלט, והנה אחרי מותו הקבוצה עולים לאלפרד הולכת וגדלה עם השנים. אלפרד הפך למנהיג מבלי שהתכוון לכך. בדומה למשה רבנו שהיה כבד פה וכבד לשון, ועדיין אלוהים ציפה ממנו שיהיה מנהיג ושידבר על הסלע ולא יכה בו. אנחנו פה כדי להגיד שלא שכחנו. אנחנו ירדנו מההר, אך ההר לא ירד מאיתנו, הוא ממשיך ללוות אותנו כל החיים. הזיכרון של אלפרד צרוב בנפשותנו ברגעים שמחים וברגעים עצובים. אנחנו פה בהזכרה לאלפרד, אבל התובנות מופנות לאנשים החיים. להיות טובים וראויים ולעשות את העולם למקום טוב יותר לחיות בו. אם אלפרד היה יכול לדבר כעת, כנראה שהוא היה אומר, תקשיבו לדעות ולעמדות השונות של אנשים, קבלו את השונה, אל תמהרו לשפוט ולקטלג. חיו את חייכם וצקו בהם משמעות. השפיעו על ידי השראה ולאו דווקא מכוח הסמכות. זכרו כי מה שבאמת חשוב זה החיים שלפני המוות. השם שלו הפך למושג. זאת אומרת, זה בן אדם, אלפרד, פרדי, יש חלק מאיתנו שהכירו אותו, דיברנו איתו, כמו אריה, כמו דני, כמו אחרים. אחרי זמן הוא הפך למושג. זאת אומרת, מדברים על אלפרד. כשאומרים אלפרד, רוב האנשים, אלה שעומדים פה מסביבנו, לא מתכוונים לאלפרד אקסלרוד. מתכוונים למושג, אלפרד. והדבר השני זה שאנשים האלה נשארו איתנו. לא רק לאלה שהם קרובים, כי הם קרובי משפחה, כי הכירו אותו אישית, כי פה אנחנו פעמיים בשנה לפחות באים ומזכירים את האדם, את האיש, את אלפרד, שאומנם נשאר בן 19, בן 20, אבל זה מישהו, ואנחנו זוכרים אותו. והוא לא מסוג האנשים שהיו כמו, קימו רחובות על שמם. לא, הוא היה אלפרד. אלפרד מקדימה. אלפרד הבן של יוליוס ושל אמיליה. אלפרד החבר של החברים שלו. אלפרד, איש. משהו שאני לא יודע איך אתם, כשאני בא לפה אני רואה את פניו מולי. פנים תמימות כאלה, וזה הוא לא היה לא גבוה ולא שרירי ולא... הוא היה בן אדם. אני שמח שכל שנה, כשאנחנו באים לפה, אתם הולכים ומתרבים. אתם, אנחנו. זה לא אתם, זה אנחנו. ולמרות שחלקכם לפחות הייתם יכולים להיות הנכדים שלו. זה אתם אלה שזוכרים את השם, ואלה שמדברים על השם הזה כמושג. ואני מרגיש שכל פעם כשאני אומר פה את המילים האלה, הן משאירות משהו. ולמרות שכבר יש פה אנשים ששומעים אותי אומר את זה 40 שנה, 50 שנה, זה עדיין נשאר שם. ואני מודה למי שדאג לזה שאני אכיר את אלפרד. זה משהו מאוד חשוב בחיי. יהיה זכרו ברוך. מעל המסגדים עולה ירח, מעל בית החולים קורא נאום, ושוב שיחי יסמין נותנים קורח, ושוב אנחנו כאן השעון,
ושוב ידעתי למה הוא מנוע, ידיי בצורותייך חזור, יש משהו מוזר ולא ידוע, יש משהו נפלא בחוליה הזאת, אשרף